אבל גטוש, בשביל מה בכלל עברנו לגור יחד? עם חצי מהזמן זה שם. נו, בסדר, אבל גם בזמן החופש... אני אצלמה שלי, גם אני מתגעגע לך, אבל אני במילואים, זה לא שאני חווה איזה... רכיבת גמלים רומנטית, נו. נו, אז היית ממציא איזה משהו ומתחמק מזה, אני לא מבינה מה הבעיה. עד שיש לך חופש וכבר איזה שנה אנחנו מתכנים לטוס, אתה יודע? מה הקשר עכשיו? חשוב שעכשיו במקום בדרום היינו יכולים להיות באי הדרומי? מה זה השטויות האלה? למה שטויות? כולם עושים את זה, וחוץ מזה, מטס כזה מורל. אוי נו, גם מאיפה תשיג לי כסף? תגידי לי, מאיפה? אם היית עובד פה כבר מזמן היה לך כסף. רק הדלק של הנסיעות שלך לשם. איפה את רוצה שאני אעבוד? אה? איפה אני אעבוד בעיר המפגרת הזאת שלך? רק פקחים יש שם עבודה, רק לפקחים, מה אני אעשה שם? זה לא עובד ככה. הלו? מוריד מסלול. לי, לא היית מביא פחים כמו לאקסית, ארצית כנפה הזאת שלך מהדרום. יופי. לפחות אני לא נפגשתי עם האקס האר שלי מהקריות בשבוע שעבר, ביום שישי. אם היית פה ולא בחור המסריח הזה, אז אולי זה לא היה קורה. ימינה. נראה שאני תתפל משהו. סליחה? אתה רומז שאני כאילו בוגלת בך? שאני אבין. מה? אני לא יודע, תגידי לי את. אתה יודע מה, אם אתה לא סומך עליה, אז כנראה שאנחנו בבעיה, חמוד. יופי דפי, עכשיו אני פתאום אשם, נכון? למה, אני זאת שלא נמצאת בדירה אף פעם? תגיד לי, מה אתה אידיוט? באמת? תתכנו, את לא מקשיבה למילה שאני אומר לך. את לא מקשיבה לי בכלל. ימינה. מה ימינה? עכשיו מה ימינה? לא עשיתי מה חניה בסדר. מה זה פה? גד, תעזור אותי, בי אמא שלך, אני לא צריכה את החרא הזה ממך יותר. מסלול. עם מי את שם? עם מי את שם, דפי? יחוש שם, אתה רואה, חרפן אותך או מה? עם מי אני אמורה להיות בדיוק? דפי? אבל למה אתם חייבים להגיד מהשאלה שאני שואל אותך? עונה, אתה צעיר, אשפוז דחוף, כאילו, פייחי לו! יו, אני... אתה, לא תגיד מה להגיד, זה לא שם, עד שמה שאתה... הוא סעמק, דפי, כו... גד, חלס עם זה! די לך, את בסדר, אתה לא יכול לסחקים שלך כבר, כאילו... מי נמצא איתך שם עכשיו? די, אני מתחפן איתך, אני מתחפן, אני נמצא! די! דפנה! הלו. הלו, דפנה? את שומעת אותי? דפנה?